המפלגה שלכם היו כשהיינו פה עד 5 בבוקר? איפה? אתם רוצים ללכת הביתה, זכותכם. אבל תקשיבו טוב, בנימין נתניהו ישב פה, והוא יותר מ-70, כמה? 75? פה ישב עם ספר כל הזמן בקדנציה הקודמת. ככה תעשו. ככה תלמדו להיות אופוזיציה. עכשיו, עכשיו, תלמדו ממנו מה זה אופוזיציה. תלמדו ממנו מה זה אופוזיציה. אתם הצטרפתם אליו עכשיו בהצעת חוק. את תתמכי בהצעה הזאת.